בזמן שעולמו של אדם החשוך בעדו, קורא ספר ורואה עולם אחר. שי עגנון. הלימודים בחוג לספרות ומבע יצירתי במכללת אורנים חושפים את הסטודנטים להתבוננות וחקירה בוחנת ורגישה של טקסטים. הסטודנטים מקבלים כלים להבנה ולפירוש יצירות ספרותיות ומפתחים מניפה רחבה של ראיית האדם. מה ממיע אותו? מה גורם לו להתנהג כך או אחרת? תמיד אהבתי לקרוא ולצלול על הספרים. הדמויות המשמעותיות בילדותי היו הגיבורים של הספרים שקראתי. החוג בשבילי הוא קרקע פוריה למפגש עם אוכלוסיות שונות, לכתיבה וליצירה. אלו בעיקר האנשים המעניינים שפגשתי בדרך, בשילוב עם המרצים שמגיעים מעולם הספרות, שיוצרים יחד שפה משותפת ורצון להתפתח בתחום. תוכנית הלימודים בחוג לספרות ומבע יצירתי פותחת חלון אל הספרות הקלאסית והעכשווית, העברית והכללית. הלימודים עוסקים בשאלות של חירות, אהבה, משפחה, נושאים הנוגעים בחיים של כל אחד ואחת. כל זאת בשילוב התנסות מעשית המחוברת לשטח לקראת קבלת תעודת הוראה. החוג עוסק במגוון רחב של נושאים ומשקף רבדים שונים של האוכלוסייה. שילוב של פדגוגיה, חקר ויצירתיות באווירה פסטורלית ותומכת הופכים את הלימודים לחוויה מעצימה. אז אם אתם מחפשים את החיבור בין רוח לטבע, אורנים המקום המתאים לכם. אורנים, מקום של השראה.